ומה הם תוצרי ההכשרה? מה תצאו בסיום התוכנית? שליטה וכישורי תכנות בשפות המתקדמות בעולם ההייטק. בסיום התוכנית תשלטו ביסודות ה-CSS, HTML ו-JavaScript ברמת ידע של פיתוח תוכנה ותוכלו לבנות אתרים ואפליקציות ווב בצורה יעילה ובביטחון. בנוסף לכך, תקבלו בסיס איתן בכדי ללמוד כל שפת תכנות חדשה בעתיד במידה ותרצו. פרויקט מעשי. במהלך המפגשים נתרגל את החומר בצורה מעשית וחווייתית, תוך מתן סיוע ויצירת פרויקט אישי לכל אחד מהתלמידים. אתר אינטרנט שיבנה כל אחד מכם בכתיבת קוד מאפס. יזמות ופיתוח רעיונות למציאות. התוכנית שלנו חושפת אתכם לעולם היזמות ומעודדת ליישם את הכישורים התכנותיים שרכשתם ביצירה וניהול של פרויקט ובניית אתר מרמת הרעיון של פתרון בעיה עד ליצירה ויזואלית. חוויה מעשית זו מטפחת הבנה עמוקה של תהליך הפיתוח ומטפחת אתכם להפוך ליזמי הטכנולוגיה של העתיד כבר בגיל צעיר. מיומנויות והרגלי למידה לכל החיים. בעידן הטכנולוגיה המשתנה במהירות, מיומנות כמו Long Life Learning קריטית להצלחה. בתוכנית נלמד כיצד ללמוד בצורה עצמאית ונטפח הרגל של שיפור עצמי מתמשך וכושר הסתגלות לשינויים טכנולוגיים. בנוסף, התוכנית מקדמת פתרון בעיות מורכבות וחשיבה ביקורתית. המטרה היא לצייד את התלמידים ביכולת להתמודד חזיתית עם אתגרי העולם האמיתי וחשיפה למורכבויות היומיומיות בעולם ההייטק. תעודת סיום דיגיטלית. בסיום התוכנית יקבלו התלמידים תעודת סיום של תוכנית ג'וניור טק מטעם דיגיטק השכלה פרקטית, המעידה על הכישורים והמיומנויות שרכשתם במהלך התוכנית. אז נראה לי שהבנתם למה כדאי לכם להשתתף בתוכנית ג'וניור טק. אם אתם רוצים להיות היוצרים ולא רק היוזרים, הרשמו לתוכנית ג'וניור טק ותהפכו להיות המפתחים של המחר.